טוב, רוצים להתחיל ישר או לעשות איזשהו קטע פתיחה מולץ? קטע פתיחה יגיע במהלך הפרק הזה, אל דאגה. אני מקווה. מה, אי אפשר לעשות קטע פתיחה באמצע הפרק, זה פשוט יהיה באמצע הפרק. כן, אבל אנחנו הולכים לדבר כל כך הרבה על ספנות בעולם הבריטי במאה ה-18-19, שבטוח בשלב מסוים יהיה קטע שנוכל להוציא. אבל זה הכל לעניין. איזה זמנים אנחנו חיים שזה נהיה און טופיק? אני לא יודע אם הכל יהיה לעניין. בעצם אנחנו לא יכולים לדבר על סיבות מה... אוי, שיט. רגע, למה אנחנו... בואו נתחיל, כן. טוב. באים לגיימפוד, הפודקאסט שלו במשחקים גיימפד, פרק 219. אני דן זרמן, ואיתי ארז רונן. גיא ביטון. ארז פה, ארז פה. ברוך הבא ארז. נכון, ארז פה, נכון, זה רובי. רגע, כן. שכחתי מזה, ישר המשכתי עם השם שלי, כאילו ארז לא חזר, וואו, ארז. כן, כאילו מי אתה בכלל, גיא? כאילו הייתי כאן תמיד. איזה כיף שארז חזר. אני גיא ביטון, אבל פאק איט, מה זה משנה עכשיו? יאי, גיא חזר! אופר שוורץ. ייי, אופר חזר. ואני דורון פישלר מתגורר. דורון פישלר, חזר. חזר. הגיע. כי מעולם לא עזבתי. זה נכון, זה נכון. טכניקלי קורקט. אתה רוצה לספר לשני מאזינים שלא יודעים מי אתה? מי אתה? מי אתה? אני איש. אני עושה פודקאסטים אחרים בדרך כלל. זאת פעם ראשונה שאני אתראה איך פה. אני מקליט את התשובה, ואני עשיתי את המובן מאליו, שאלה שלנו של פודקאסטים, ואני פעם עשיתי את אין הדייק ועוד כל מיני דברים, ואני משחק דברים לפעמים, למרות שזה לא הרבה, בגלל זה אני שומע אותם מדברים על דברים, אבל רוב הזמן אני לא יודע על מה אתם מדברים, לפעמים אני כן יודע על מה אתם מדברים. החוויות משחקים שלי בשנה האחרונה הורכבו בחלק גדול מהם, ולשחק ביט סייבר, להתעלק על האוקולוס של ורמן, ואז קניתי לעצמי אחד של עצמי, אז עכשיו אני מרגיש... ומאז לא נפגשנו פעם נוספת. האמת שזה די נכון. האמת שזה נכון. זה די מדויק מה שאתה אומר. כן, אז רציתי לספר, שמעתם את זה שיש משחק כזה ביט סייבר? שהוא די טוב? אני לא בטוח אם דיברנו עליו מספיק בפודקאסט. כן, אז חשבתי אולי נדבר על ביט סייבר. כן. אני חושב שאין ספק שהוא משחק עם היחס בין זמן היציאה שלו לכמות הפעמים שדיברנו עליו הכי גבוה בפודקאסט הזה. אתה לא היית פה בתקופה של מרוול פאזל קווסט, אה? הוא טכנית לא יצא, הוא עדיין בארלי אקסס. לא, הוא כבר. לא, הוא יצא רשמית. כן, אוקיי. אגב, אני מתרשם, ההצגה מלאה של מי הוא דורון פישלר בלי אף אזכור של משחקי הכס. נייס. כאילו עד עכשיו. יש בי עוד דברים חוץ ממשחקי הכס. אני יודע, כן, אבל עדיין. זרמן, יש לו רבדים, באמת. נכון, למשל, ספנות במאה ה-19. נכון. כן, מה שקרה, אנחנו פרק פוסט E3, וגם היה שבוע שבו לא היה לנו פרק, וגם לפני זה הפרק. כן, בייסיקלי הרשימה של המשחקים שאנחנו רוצים לדבר עליהם, חילקנו אותה לשלושה חלקים, לפי כמה סביר שנספיק להגיע אליהם, ורק שתבינו, גם בחלק השלישי יש דברים שהם ממש מעניינים ואנחנו מאוד רוצים לדבר עליהם ואין שום סיכוי שנגיע אליהם. כן, כן. זה אז... כמה דברים יש לנו. כן, החודש האחרון סיפק לנו תוכן לבערך משהו כמו 18-19 פרקים, ולכן זה רק הגיוני שאנחנו נתחיל במשחק שיצא לפני שנה. שהוא כל כך אנקדוטיאלי שזה פשוט מגוחך גם. כן. לא נכון אבל. כן. אוקיי, לשם שינוי, למה באמת אתם נזכרתם בזה עכשיו? במשחק הזה, כי אני באמת, במקרה הזה זה רק במשחקים הבודדים שאני כן שיחקתי, כי אני, הדברים שהם לא ביצבר שאני מספק הם משחקי אינדי פלצנים כאלה של משחקים עם אומנות, ולכן אני שיחקתי בו שנה שעברה, והיה אחלה, אבל מה קרה לכם עכשיו? כן, אגב, רק להבהיר, המשחק שאנחנו מדברים עליו למי שלא בקיא בספנות בריטית הוא Return of the Obra Dinn. רגע, אבל לא שיחקתי את האוברה דין המקורי. זה שם מאוד לא טוב שאנחנו לא... ה-Return of, זה כבר לא מופלא. אם היית ספן בריטי, היית יודע ש-Return of זה דרך נאותה לכל הספינות שכמעט הושמדו ובכל זאת הצליחו ברגע האחרון להגיע. אם היית רואה סרטים באתי, אז הייתי יודע ש-Return of זה שם של סרט המשך.
כן, בדרך כלל הנישה הזאת של משחקי אינדי אומנותיים סלש פלצנים שאנחנו או שאנחנו חושבים שאופר ממציא את השמות שלהם כשהוא מדבר עליהם, זה בדרך כלל באמת הנישה של אופר, אבל מדי פעם הוא גם אומר משהו שאשכרה נשמע למישהו מאיתנו מעניין. סתם, אני סתם יורד על המשחקים של אופר, רוב הזמן הוא מדבר על דברים שנשמעים למישהו מעניין, אבל במקרה הזה זה נשמע לי מספיק מעניין כדי שנוסיף אותו לווישיס שלי בסטים, ואז גיא קנה לי אותו מתנה למולדת, שכבר הייתה לפני חודש וחצי, אבל כמו היה E3 באמצע, ובערך משהו כמו, לא יודע, חצי שעה לתוך המשחק אמרתי לגיא, יו, זה אדיר, אתה חייב גם לשחק בזה, ואז היו מבצעי סטים, אז הכל התלכד יפה ביחד, והוא גם קנה ושחק את Return of the Obra Dinn. אבל אני לא מבין, לפני כמה חודשים כבר אני שיחקתי בזה, ואני אמרתי לך, תקשיב, המשחק הזה זה משחק שבו המטרה שלך הוא למלא טבלת אקסל, איך זה לא גרם לך לעזוב הכל ולשחק בו יצחק בזה? אני חייב לציין שגם יש לנו איזה מנהג בשנתיים שלוש האחרונות שזה לקחת את משחק השנה של רוק פייפר שטגן, ללעוג עליו לחלוטין ולהגיד לעצמם מה אתם חושבים, איך בחרתם את הדבר האיזוטרי הזה, להגיע אליו שנה אחרי ולהגיד אוקיי זה משחק השנה של שנה שעברה. כך היה עם Dead Cells וכך עכשיו אני מרגיש לפחות עם Obra Dinn. כן, אז למי שלא זוכר את הפעם האחרונה שדיברנו על Return of the Obra Dinn, זה היה בפרק 205. וואי, איזה אדיר זה היה, אני אשכרה קלטתי. אבל משהו באזור הזה. זה היה בפרק 205. זה אגב פיצוח לא קטן. כן. אני כמעט מצפה לשמוע את הג'ינגל של העתיד. כן, בדיוק. Return of the Obra Dinn זה משחק אינדי מהיוצר של Papers, Please, שבו אתם משחקים, וזה הפרמיס שתמיד נשמע לאנשים ממש טוב שאני מספר אותו, סוכן ביטוח מהמאה ה-19, שמנסה לעשות שמאות, that's the word, על Obra Dinn, כן. ספינה שנעלמה בים ב-1803, ופתאום ב-1807 הופיעה בחזרה. ומה שאשכרה עושים במשחק, זה מנסים להבין מה קרה ל-60 אנשי צוות שהיו על הספינה באמצעות שעון קסמים שמראה לכם את השנייה האחרונה בחיים שלהם. זה פשוט משחק שהוא חידת היגיון אחת גדולה. כן, חידת היגיון, כן, זה מה שזה. הדרך הכי... אין שום ז'אנר שזה מתאים לו, נכון? אין משחקים כמו זה. לא, אין, אין, יש, הדבר שהוא הכי דומה לו זה החידות האלה שיש כזה חמישה בתים וחמישה אנשים שגרים שם, של מי הזברה? אחד יש כזה זה, הטבח, כן, בדיוק. גם בית הצהוב, אז של מי הזברה? כן. זהו, אז זה כזה רק ויזואלי והרבה יותר, בהיקף הרבה יותר גדול. זהו, אז גם אתה, לפני שנה שדיברתם על זה, אז אתה תיארת ככה את המשחק, ואז דורון תיאר את המשחק ככה בצורה לא קשורה לחלוטין, אז זה כבר גרם לי להבין שאוקיי. זה נכון, אבל להסביר למה זה כיף זה שאלה יותר קשה. יש לי שאלה, אבל שנייה, יש לי שאלה שאנחנו נתקלנו היום בוקר לפני שאנחנו ממשיכים. שאלה לכולם, הדמות שאתם משחקים באוברה דינן היא גבר או אישה? בסוף המשחק אישה מביאה לך משהו והיא חיה איתך ואתם באיזה מערכת יחסים זוגית. לא, היא המשרתת. רגע, מה זה מגיע לך? באמת, כאילו, זאת אומרת, אני שואל את האנשים האחרים, זאת אומרת, שומעים את הדמות שלך, את הדמות שאתם משחקים, מדברת פעמיים אולי באורך המשחק. זה קול של גבר או אישה? אני לא חשבתי על זה, לא יודע שזה מחשבה, ולכן אני מניח שזה הגבר. לא, המוזר הוא שכשאני שיחקתי במשחק בפעם הראשונה, זאת הייתה אישה, ובפעם השנייה זה גם הייתה אישה, ולפני יומיים כשפתחתי את זה שוב לקראת כדי להיזכר בזה, אז פתאום שמעתי קול של גבר, ואמרתי, וואלה, זה כנראה בוחרת זה אקראית. אז לפעמים אישה ולפעמים גבר, פשוט לא חשבתי על זה, אז אני, כאילו, לפני זה אני חשבתי ש, וואלה, כן, זה משחק שעשו את הדמות הראשית לאישה בלי שום קשר, תם בשביל להשתיק. אין לי מושג, אני לא זוכר. אני חושב שמי שלא זוכר זאת אומרת שזה סיכוי של גבר, כנראה. כן, יש סיכוי. אין לזה שום משמעות במשחק, זה פשוט קול שאתם שומעים. יפ, זה אפילו לא היה הרבה שורות טקסט להקליט מחדש במקרה הזה. אז המשחק באמת מתנהל כמו הדימוי של אופר ודורון שמסוג החידות ההיגיון המוזרות האלה, אבל מה שהפתיע אותי כשאני התחלתי לשחק בו זה כמה מרחב, כמה סוגים שונים של היגיון צריך להשתמש בהם כדי להתקדם במשחק. כאילו אני ציפיתי לזה שאוקיי טוב עושים קצת אלימינציה את זה וזה קצת כמה הסקת מסקנות בריאה לפי כי יש לכם את הקרו מניפסט אז אני יודע שהוא הקצין השני ואז הוא חייב להיות הקצין השלישי וכזה וטוב בסדר נו כמה קשה זה כבר יכול להיות
פחות ציפיתי שכמה שעות לתוך המשחק אני אנסה לשפוט לפי בגדים של אנשים ונעליים שלהם, האם הם טופמן או מידשיפמן, והאם המבטא שלו, מאיזה אזור באירופה מגיע המבטא שלו, והרבה פחות ציפיתי שאני ממש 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 אהנה מזה. המשחק הזה היה האובססיה שלי לשבוע וחצי האחרונים, מה שהפך את כל השיחות שלי עם גיא וגם עם עוד מישהו מהעבודה ששיחק למאוד מאוד מאוד מוזרות. אני קצת לא רוצה לתת דוגמאות מספיילרות, אבל משהו בסגנון של... היית אומר שמספר 37 הוא יותר decapitated או killed by sword? אחד הדברים המעניינים שבתור סוכן ביטוח, פשוט אני מסביר לאלה שלא שיחקו את המשחק, שאתה צריך למצוא איך כל אחד נהרג, ויש למשחק רשימה ארוכה של דרכים שאתה יכול לבחור. אז יש shot, kill, clubbed, knifed, shot אז אפשר by gun, by cannon, by זה, torn apart, התפוצץ מבפנים, נאכל על ידי כלבים, יש מבחר נורא נורא גדול של דרכים למות. מה הפועל המדויק שהיית משתמש בו בשביל לתאר את הדבר הזה? כן. האם הוא יותר torn apart או... כן. האם אפשר להחשיב את היצור הזה למפלצת נוראית או לאויב רנדומלי? האם הבן אדם מת מזה שתלשו לו את הרגל או שהוא מת מקומות אחר כך? הוא מת מזה שתקעו לו סכין אחר כך? ובכמה מקרים זה אשכרה חשוב, הדברים האלה. בהרבה מקרים זה חשוב. כן. אז זהו, זה היה... כמו תעלומה בראשית סופר סופר כיפית, והיה ממש כיף להיכנס לתוך העולם הזה ולנסות להבין את ההיגיון שלו, והיו שם כמה דברים ממש ממש יפים מבחינת היגיון. מה שיפה בזה זה שזה כל הסיפורי בלשות של העקבות שהיו לי על המדרגות וכל זה, כל הדברים שכאילו אתה אומר אבל אף אחד לא באמת שם לב לזה, אז המשחק מאלץ אותך לשים לב לזה ואז אתה מרגיש נורא חכם. בגלל שבאמת חייבים לשים לב לפרטים נורא קטנים שהיו בסביבה במקרה. כן, המשחק ממש מאלץ אותך לשים לב הרבה מהפרטים הקטנים האלה. הוא עושה את זה כל כך אלגנטי הרבה פעמים. כדאי להגיד שהוא גם די קשה. מאוד קשה לסיים את המשחק בלי בכלל לנחש, או אפילו ניחושים מושכלים רק מתוך 2-3 אפשרויות, זה גם לא קל. אבל כל כך מספק. הג'ינגל הזה של שכשאתם מצליחים, הוא בקון, הוא מאמת אתכם כל שלושה אנשים שאתם מזהים נכון, מזהים את הבן אדם ומה עלה בגורל שלו במדויק, אז הוא מאשר לכם אם צדקתם, אם צדקתם. כך שאם אתם ניחשתם במדויק שלושה אנשים והוא לא משמע לכם את הג'ינגל הכיפי, אז אתם יודעים שעשיתם איפשהו טעות, וכשהוא כן מאשר לכם שזיהיתם שלושה אנשים, אז הוא משמיע את הג'ינגל הזה ואז אתם מרגישים התעלות רוח. שאני חושב, הפעם האחרונה שהרגשתי במשחק זה שהצלחתי לסיים את The Witness, מבחינת איזה יופי שהצלחתי לסיים את הדבר הזה, כמה אני מרוצה מעצמי עכשיו. ובנוסף לכל זה גם הסיפור, כלומר אתה מרכיב את הסיפור של מה שקרה לפינה הזאת, והוא מאוד מעניין. יש הרבה דברים מעניינים ומספיילרים שקרו שם. כן. הבעיה היחידה שלי במשחק, אני חושב, זה שבסופו של... זה בנוי בצורה כזאת שיש... פרק מסוים שיהיה האחרון, שאתה תמיד, אם אתה מצליח את הכל נכון, אז משלימים כאילו את החתיכה האחרונה של פאזל, וציפיתי שזה יהיה איזה משהו שפתאום יסביר את הכל, שאתה רואה את החלק האחרון, את המוות האחרון, אז אתה עושה, ובמקום זה היה, אז זה פשוט האורך של האה בסוף? כן, בדיוק, זה האורך של האה, ורציתי מהאה יותר אורך. אני הייתי כבר כל כך, ב-15 האחרונים, אני הייתי כבר כל כך בתוך זה ופשוט רוצה, אוקיי, כבר יאללה, אני חייב לסיים את הדבר הזה והלך לישון. השעה הייתה מאוד מאוחרת, אני ממש רוצה ללכת לישון. אז בסוף אני כבר יותר הייתי anxious שזה יסתיים, אבל לגמרי בצורה טובה. זה היה כמו אחרי איזה שבוע ומשהו שהמשחק הזה מילא את כל זמן הגיימינג שלי בכל הזדמנות אפשרית. אז כבר רציתי לסגור את הספר הזה. אז זה בסך הכל היה לי מאוד מספק. היו לי, אני שמעתי אנשים ששמעו שהם ציפו לטוויסט יותר גדול או משהו כזה בסוף, אבל לא יודע, זה נראה לי מאוד הולם, הצורה שבה הוא מסתיים. החיסרון אולי היחיד שלי זה ש... שלי לגביו זה שהרבה... החיסרון היחיד שלך. החיסרון היחיד שלי הוא כמובן שאני מסתיים. החיסרון היחיד שאני הרגשתי לגביו הוא מאוד מאוד טוב ב-95-98% מהחידות שלו אפילו, אבל... כמה פעמים הסיבות
שדמויות מתו או נהרגו, הם פשוט, לא יודעים להגיד מטופשות, אבל אתה חייב לאמר על איזה 3 או 4 אופציות עד שאתה מגיע לנכונה, לא כי, כי זה מבלבל או כי זה קשה, אלא סתם כי זה כל כך ספציפי ונקודתי לדרך ולזווית, או כל מיני, כאילו, חלק מהמוותים היו פשוט מעצבנים ברמת על, וזה החיסרון היחיד שיש למשחק הזה. לא, יש עוד חיסרון גדול למשחק, האמת, זה העובדה שיהיה מאוד מאוד קשה לעשות למשחק המשך, כאילו זה ממש, כי אני רוצה עוד, אני רוצה לעשות עוד מהדברים האלה, אבל חוץ ממשחק על ספינה שחזרה שכולם עליה, מאוד קשה לחשוב מה עוד יכול לעבוד בצורה כזאת, זאת אומרת, עוד ספינה תחזור וגם כל הצוות שלה נהרג אחד אחרי השני וכל מיני דרכים מוזרות. אותו דבר, אבל בחלל. כן, וגם יקראו לזה Return of the Return of the... בחלל במאה ה-18, כן. אתה יודע, טראמפ סך הכל דיבר על תעופה במאה ה-18 עכשיו. ניחות אופיקליות. בחלל במאה ה-18 חיילית סטימפנק. זה הדבר. Oh, I'd play that. כן. כדאי להגיד כזה כמה דברים טכניים למי שהתעניין השכרה מזה שבחרנו להשקיע כל כך הרבה זמן בלדבר על המשחק הזה ורוצה לשחק ב-Return of the Obodin. כדאי להגיד, הוא שלא יצפל, זה משחק שתוכנת על ידי בן אדם אחד ורואים את זה. יש לו מה שנקרא One Bit Graphics. גרפיקה שלו נהדרת, אוקיי? זאת אומרת, כן, זה one bit, אבל הוא זה עשוי כל כך טוב. כן, כן, זה נראה טוב, אבל זה לא בדיוק טריפל איי. כן. יש לו עיצוב סאונד, אגב, מצוין. כן. שזה, אגב, גם די חובה במשחק שבו, למשל, מה שאתם יכולים להסתמך עליו, זה כמה רחוקים נשמעים הקולות בזמן שאתם שומעים את הזיכרונות. אז, כאילו, הוא די צריך עיצוב סאונד מצוין. וגם מבחר הקולות של האנשים שעושים בזמן שהם being torn apart או משוספים, ויש שם הרבה מאוד מבחר כזה של קולות מעניינים שאנשים עושים. כן, והם רובם יגרמו לכם להרגיש קצת אי נוחות. זמין רק לסטים, אני חושב? לא, זה לא רק לסטים, אבל זה רק לפי-סי ולמק. יש אותו גם בגוג, אבל רק פי-סי ומק, ולכן ארז הקשיב לנו מדברים על המשחק הזה במשך רבע שעה והיה מאוד עצוב. אני שיחקתי דרגון קווסט באותו זמן, היה בסדר. אני צריך באמת לסיים אותו מתישהו. את מה? Return of the Obra Dinn. אתה לא סיימת? דווקא? אתה, אופר, לא סיימת? הוא היה קל מדי. היה משהו... היו דברים אחרים שהתחלתי לשחק ואז שכחתי ממנו. הבנתי. טוב, תתעודד מזה שלחזור אליו עכשיו אחרי הרבה זמן שלא שיחקת בו, יגרום לזה בסך הכל שתשכח הכל לחלוטין ותצטרך להתחיל מהתחלה. כנראה. כן. אני הגעתי עד השלב שבו פשוט הייתי צריך ללכת הלוך חזור ולקוות שאני אשים לב למשהו. ואז כזה... יש שלב כזה, כן. לא יודע, משהו אחר קרה. אני רוצה משהו אחרון לפחות מבחינתי להגיד. הוא מקבל עוד אקסטרה נקודות מבחינתי על ה-achievement שאתם מקבלים כשאתם מסיימים את המשחק. שזה Obra Dinn. באמת? וכן, זה ככה ה-achievement נקרא. יש achievement אחד שאתה מאשים את הכל על הקפטן. אתה צריך לעבור את זה לעד כולם ופשוט להגיד הקפטן רצח את כולם. כן. זה achievement ממש ממש אידיוטי. אני כשדיברתי עליו פעם קודמת אמרתי שאחרי ששיחקתי בו במשך איזה שבוע היה תקוע לי בראש אובלדי אובלדה. כן, ואני ממש מופתע שאף אחד לא כתב את השיר הזה, כאילו Obra Dinn Obra Dinn, Obra Dinn Obra Dinn, עם מילים שקשורות איכשהו למשחק. אתה בדקת שאף אחד לא כתב אותו? אני בדקתי, כן. בדקתי ברדיט, מבחינתי זה כאילו בדקתי באינטרנט. זה לא בסדר, אבל היי, יש לנו... זהו, יש לנו נישה. עוד מישהו רוצה להגיד משהו על Obra Dinn? לא. אוקיי. סבבה. טוב. זה משחק טוב. זה היה... זה היה Return of the Obra Dinn. כן, זה היה Return of the Obra Dinn, ואם אתם מקשיבים עכשיו לנו מדברים עליו ומתבאסים, אוי, אני בדיוק נגמר הסטים סייל, אני לא יכול לקנות אותו, אז תתעודדו, הוא היה בסך הכל באיזה 10% הנחה מסכנים בזמן הסטים סייל, לא הפסדתם שום דבר. אתם יכולים לקנות אותו גם עכשיו. כן, זה גם לא משחק יקר. אוקיי, אז זה Return of the Obra Dinn. חוץ מזה, הדבר הגדול והחדש ש... כמעט כולנו שיחקנו בו, אבל שהרבה פחות מעניין, זה איך זה נקרא? הרי פוטר וויזרדס יונייט? כן. כן, זה הזמן שבו אני מוציא את הסוויץ' ומתחיל לשחק סליי דה ספייר ונותן לכם לדבר. אני שיחקתי בו וזה מה שאני הולך לעשות עכשיו. אני הולך לשחק ביט סייבר בינתיים.
כן, זה, הארי פוטר, אני לא חושב שיש לנו הרבה מה להגיד עליו, כי הוא כאילו הוא חדש וגדול, אבל הוא מאוד מאוד לא כזה מעניין. זה הפוקמון גו של הארי פוטר. וזה פה בדיוק הבעיה הכי גדולה שלו. כן. קטגוריות משחקי ה-AR בפלאפון, כנראה, בטח כאלה שאפשר לשחק באמץ בחלל, באמיתי ולתפוס דברים, כנראה הגיע למיצוי ברגע שהמשחק שבהגדרתו אתה הולך ומסתובב בחלל ותופס דברים יצא, ואין ערך לאחרים מעכשיו הלאה. כן, זה די זה. כאילו, כן, כי בפוקמון גו אתם אוספים פוקמונים, ובהרי פוטר אתם... זה אוספים ג'אנק אקראי, לא? אתם אוספים דמויות וחפצים אקראיים מעולם של הרי פוטר. ואם אתם אוספים מספיק מהם, אז אתם מקבלים סטיקרים באלבום. הגעת רחוק, בן אדם. לא ידעתי שיש אלבום. אני גם לא ידעתי ש... אה, לא, מקבלים סטיקרים באלבום. אני משקיע זמן. זה חניקה הכי בסיסי? אה, לא. ברגע שאתה אוסף משהו בקסם הזה, אתה לא... זה אף פעם, האמת שכאילו לא התייחסתי לזה כסטיקרים משום מה, ועכשיו אני חושב על זה כסטיקרים וזה נראה לי עוד יותר גרוע. כן, כאילו בפוקימון גו אתם הלכתם ותפסתם דרקון ואז הוא נלחם נגד הדרקון מים האחר שנתקלתם בו בג'ים או whatever, ופה אתם עושים סטיקר של סטיקרים, אתם תופסים את הרי פוטר נניח, לא יודע, לא נתקלתי בהרי פוטר במשחק הזה, ואז יש לכם באלבום סטיקר של הרי פוטר. יופי, טוב, בסדר. והם יש שם סיפור, כביכול, שהם חשבו שהדרך הנבונה להעביר סיפור במשחק שאתה הולך בדרכים כנראה ככל בזמן שאתה שומע פודקאסט או משהו אחר, כי מה אתה עושה, אז הדרך הנכונה להעביר סיפור זה בדיאלוגים מוקלטים. ואז כאילו אפילו לשמוע פודקאסט אי אפשר עם החרה הזה, או שמבטרים על הסיפור כמו שאני עשיתי. וזה כאילו, הם חופרים ברמות די מטורפות. זה כאילו עשרות שורות טקסט, על כל חצי פיצ'ר שמוצאים, ויש יותר מדי פיצ'רים, והוא מאוד משעמם. אני חייב לציין שאתה מפתיע אותי עכשיו, כי אני קיבלתי את הסאונד של המשחק משהו כמו 4.5 דקות אחרי שהתחלתי לשחק, אז שכחתי לגמרי של דיאלוגים פרטים. את ה-AR, הפיצ'ר הגדול של המשחק הזה ושל פוקימון גו, קיבלתי באינקאונטר השני בערך. אבל, אם כבר לזקוף דברים לרעת המשחק הזה, הוא מכריח אותך להשתמש בו ברגעים מסוימים. ברגע אחד. לא, לא, מה זה רגע אחד? פעולה אחת במשחק. כן, אבל זה פעולה שקורית די הרבה, זה כמו המקבילה לביצים, זה ממש ריסקין של פוקמון גו, כאילו יש ביצים בפוקמון גו, אז בהרי פוטר יש פורטקיז, וכידוע מאפיין מאוד מפורסם של פורטקיז בעולם של הרי פוטר, זה שצריך ללכת איתם 2, 5 או 10 קילומטר כדי לפתוח אותם. כידוע. זה היה, בגלל זה, בגלל זה הספר האחרון כל כך ארוך. כן. אז בשביל להשתמש בדבר הזה, אבל זה בכל זאת, זה משהו שקורה די הרבה. אז, וכל פעם שאתם עושים את זה, אז אתם חייבים להיכנס לתוך השער שנפתח ב-AR. פוקמון גו, כאילו כמות הפעמים שהוא אשכר הכריח אותי להשתמש ב-AR הייתה 3 פעמים, ובכל אחת מהם זה היה בשביל לתפוס פוקמון, כאילו מיתיקל פוקמון, שזה אירוע גדול ומעניין. הרי פוטר פשוט מניח שאתם תרצו להיכנס ל-AR מוד כל הזמן, וזה לא נכון. זה מאוד מאוד לא נכון. זה די מעצבן. זה משחק מעצבן. זהו. ייי! אז סיימנו את ההתלונות מחויבת המציאות על הרי פוטר? כן. אחלה. נשמע ככה. ארז, take it away! ייי! אני משחק בימים האחרונים בעיקר ב-Judgment. זה המשחק החדש של הסטודיו היפני שעשה את משחקי יאקוזה, שגם הם אולי לא מספיק מוכרים. מה, יאקוזה מוכר? מוכר בערך. מוכר אם אתה חובב סגה יפני. יאקוזה ממש אפשר לתמצאת את זה כ-GTA ביפן, אבל זה גם מאוד מאוד יפני. כן, זה יותר, זה GTA יפני יותר. כן, זה GTA יפני, אין שם בכלל נהיגה במכוניות נניח, כן, אבל זה עולם פתוח, אתה משחק פושע באיזשהו רובע של טוקיו. אז Judgment זה המשחק הראשון שלהם מזה המון זמן, אם לא מאז ומעולם, שהוא לא יאקוזה, למרות שהוא כן מתרחש בעולם של יאקוזה, זה ספינוף, והוא נורא מגניב. הסדרה יאקוזה וג'אג'מנט שממשיך אותה, מעולה בין לשלב סיפור מרכזי שהוא נורא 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 דרמטי,
תמיד זה עם יקוזה ומוות ורוצחים סדרתיים ואהבות נכזבות וכו וכו, וכולם נורא דרמטיים ורציניים. ואז ברגע שאפשר לעשות side missions, אז ה-side missions נורא נורא יפניות בקטע מפגר. ברמת במשחק הזה משחקים בלש פרטי, אז המשימה הראשונה שהוא מקבל ב-side missions זה ללכת למצוא גונב תחתוני נשים משומשים, כי ביפן זה משום מה שאנשים אוהבים לעשות. וזה איזשהו שילוב בין הטמטום הזה לבין העלילה הרצינית, לבין פרינדור מאוד מאוד משכנע של העיר. זה מסוג המשחקים המעטים שאני לא רץ בהם כמעט, אני הולך, כי אני ממש מרגיש בחלל אמיתי שיותר נכון ללכת בו. אתה לא רוצה להפריע לשכנים כשאתה רץ? כן, זה כאילו לא, זה פשוט נראה לי מוזר, זה לא סביר שבן אדם פשוט ירוץ שם ברחוב. אתה יודע, יש אנשים שעושים את זה, אנחנו עושים איזה כושר. כן, אבל אני רץ בחליפה של מאפיונר, כאילו פה. אם אני רץ זה למשהו חשוב. וכמובן, שנייה אחרי זה, באים בריונים ומתחילים להרביץ לי, אז אני מרים אופנוע וזורק עליהם. כן, זה משחק של ניגודים, והוא מגניב, ומה שהיה מעצבן קצת בסדרת יאקוזה, שיאקוזה זה יצאו, המשחק האחרון שיצא בה היה המשחק השישי, והיא אופרת סבון מטורפת. אם מצטרפים בשישי לא מבינים כלום. ובגלל שלא שיחקתי בכל המשחקים האלה, אז תמיד הייתי מתחיל, משחק חצי שעה, אומר, טוב, אני לא מכיר את הדמויות, ואין לי זמן לשחק עכשיו בכל הסדרה, ובגלל זה אף פעם לא באמת שיחקתי בה, וכאן כל הדמויות חדשות, הדרמה מאוד מאוד ברורה, וזה גם כיפי למשחק, זה ממש חמוד, אני מאוד נהנה. אוקיי. אז זה כאילו, יש בזה משהו חוץ מעוד משחק יאקוזה? כי הוא שם אחר, אבל כל מה ששמעתי זה פשוט עוד יאקוזה. כן, אם נכנסים למכניקות, אז זה משחק בלשי, אז יש הרבה קטעים, דווקא בקטעי גיימפלי שאני הכי שונא בכמעט כל המשחקים אי פעם, זה משימות מעקב, שצריך לעקוב אחרי מישהו ולא להתקרב מדי ולהתחבא. אז יש כאלה שכאן הם עושים יחסית טוב, יש קטעי חקירה קצת מגוף ראשון שאתה צריך למצוא דברים ולחקור אותם. יש תשאולים של עדים, אלי נואר סטייל וכאלה. ועדיין זה מאוד מרגיש כמו משחק יאקוזה פשוט, עם דמויות אחרות וסיפור חדש, כן? זה מכניקות שהיו יכולות תכלס להיכנס גם למשחק אחר. אוקיי. אבל מה שכן, הוא מאוד מזכיר את פיניקס רייט. בגלל שיש שם עורכי דין, ומסתבר שכל מיני דברים שאמרו בפיניקס רייט, שכששיחקתי בפיניקס רייט, נשמעו לי כמו המצאה מוחלטת, כמו 98 מכתבי אישום ביפן מסתיימים באישום, בבית משפט, וכאילו להיות סנגור זה עבודה שאין לה שום סיכוי להצליח, אז תמיד חשבתי שזה המצאה של פיניקס רייט. לא, זה פשוט מה שקורה ביפן. אז יש קווי גדיון. ראית את זה בפיניקס רייט, אז אתה אומר, לא, זה רק המצאה של המשחק, אבל עכשיו כשראית את זה ביאקוזה, עכשיו אתה יודע שזה נכון. גם? לא, אבל... תראה, זה או ששני משחקים בלתי תלויים המציאו את הדבר המוזר הזה, או שזה באמת נכון. כן, אבל אני אומר, זה עדות. עכשיו אנחנו יודעים שזה נכון, כששמענו את זה באום. כן, אבל זה גם משחק כזה מאוד ריאליסטי. בפעם הראשונה כששיחקתי מריו, אני לא לגמרי האמנתי שזה אמיתי, אבל אחר כך כשראיתי גם את מריו וורלד, מריו 2. זה חייב להיות אמיתי, כאילו כל אז בפרשה הזאת של חטיפות נסיכות על ידי צבים גדולים. זו בעיה. כן. זה היה סגווי נהדר למריו מייקר 2, נראה לי. מכוון או לא, אני לא יודע, אני מניח שכן. אני לא יודע, אבל אני בעד שניקח את דורון בשביל לעשות את כל הסגווי, מה אתה ועלה. אני רק מדבר על מי דורון. בסוף מישהו שיודע. כן. מריו מייקר 2 יצא לסוויץ' והוא מגניב כמו הראשון, זה משחק שהוא עורך שלווי מריו דו-מימד פחות או יותר. לזה יש גם מעין סטורי מוד. אבל כל הקטע בסטורי מוד שזה לא שלבי מריו רגילים, זה שלבים שברור שנבנו בשביל לתת לך השראה כשאתה בונה שלבים. אז כל שלב בנוי על גימיק מאוד מאוד מסוים ומראה מלא דרכים להשתמש בו, וזה מעניין כמעין משחק אקדמאי כזה, אולי קצת פחות מעניין מבחינת גיימפליי. באמת? פחות מעניין מבחינת גיימפליי? פחות זורם, נגיד ככה. זה לא מרגיש כמו משחק מעוקצה שכאילו חשבו... זה כאילו אסופה של שלבים לא קשורה לחלוטין אחד לשני. אוקיי, אז הגיוני שכאילו
יהיה מגוון מאוד משונה של שלבים שאין כן. הרגשה של מכניקות אפילו זהות בין אחד השני אל המים. כן, זה, זה, זה אסופה, לא, לא ראיתי את כולם, כן, יש כמה עשרות, ראיתי זה 20 נניח. כן, הם מאוד מפוזרים, ושוב, אין שם עריכה. זאת אומרת, מה שאני אוהב במשחקי מריו דו מימד, שאגב, אני לא מאוד אוהב, אבל מה שאני כן אוהב בהם, זה שהם כל מנגנון גיימפליי, הם מנצלים בדיוק כמה שצריך. כאילו מתחילים קל, מגבירים קושי, מגיעים לקרשנדו בסי ומסיימים. ולכן המשחקים האלה מאוד מאוד מהודקים. וכאן הם לוקחים מנגנון גיימפליי ומותחים אותו על שלב שלם מאוד מאוד ארוך, וזה, בגלל זה אני אומר שהוא מרגיש פחות מהודק וטוב, הסינגר פלייר שלו. אבל אם לא אוהבים אותו, יש מאות אלפי שלבים שאלו גולשים לרשת, ששם באמת יש הכל מהכל, ואפשר גם ליצור. כן, ובהצלחה עם למצוא את השלבים האלה, לא? כן, זה הרבה, יש, תראה, יש דירוגים כאלה. אז אם אתה רוצה לראות כאלה שהם טובים, אז תסתכל מראש הדירוג ואתה תמצא כאלה שהם טובים. אולי לא תמצא את הדובדבן שהקהילה חורכת עכשיו בטוויץ', אבל כן נינטנדו עשתה כלי סינון כלשהם. אוקיי. והמצב יצירה עצמו, הבעיה הכי גדולה שלו זה ש... הרבה פחות נוח ליצור על הסוויץ' ממה שהיה בווי יו שהמשחק המקורי יצא, כי שם זה היה קונסולה עם שלט מאוד קל, עם שלט מסך מגע מאוד קל, עם סטיילוס. וכאן הסוויץ' יחסית כבדה ואין סטיילוס, ואם מחברים אותה לטלוויזיה זה בכלל נורא, אז היצירה מרגישה הרבה יותר מגושמת, שזה מאוד מאוד מוזר ממשחק המשך שאתה מצפה שיהיה יותר פשוט. מצד שני, מצאת את הדבר האחד שבו הנינטנדו סוויץ' פחות טוב מהוויו. נכון, זה המסך שלו יותר טוב ויותר מודרני, ולכן הוא פחות תורם את עצמו למשחקים עם סטיילוס. כן. והדבר שני שהמערכת הזאת, המשחק הראשון פתח את כלי היצירה בהדרגה, וזה היה קצת מעצבן, אבל עכשיו שבמשחק השני כל הכלים כמעט פתוחים מהרגע הראשון, אני מבין שזה היה נחוץ, זה overwhelming מאוד, ויש המון דברים שאפשר לעשות, ומלבד לראות ממש קטעי וידאו, שנראה לי יש כמה שעות שלהם במצטבר, של טוטוריאל, זה ממש מסובך ללמוד אותם, ואיך מפעילים את מה, ואיך מקשרים בין מפתחות לדלתות, ובין סוויץ'ים ללבנים, וזה מפחיד, אבל אפשר לעשות עם זה דברים מגניבים מאוד, וזה... נשמע מאוד מיינקראפט. כן, נניח. אני בעיקר מחכה לראות מה יעשו עם זה ב-GDQ שנה הבאה. הם עשו משהו עם הראשון? כן, בטח. היה איזה שנה שהיה כזה בליינד רייס. נכון, וואי, זה היה משוקע. שהיה ממש מגניב. אני חושב שזה 9 שלבים שהראנרס לא ראו לפני זה. כן. ועושים איזה דברים ממש טובים. אני, כאילו, חוץ מהעובדה שזה נשמע כמו דבר שגיא בן ה-12 היה כנראה מאבד את החיים שלו, אלא מאוד מעניין לראות מה זה יכול לעשות בדווח הרחוק. כאילו, זה באמת כלי שילד... עם הרבה זמן פנוי יכול ללמוד לייצר משחקים. נכון, רק 2D פלטפורמרס בשלב ראשון, אבל המון לוגיקות ובעצם את הבסיס של כל 2D פלטפורמינג גיים אפשר ללמוד שם, ומעניין לראות אם הרבה ילדים בימינו שמתחילים לשחק את זה אולי בעוד עשור וחצי פתאום יהפכו להיות גיים דיזיינרס או יהפכו להיות עובדי נינטנדו, או סתם מעניין לראות מה בטווח הרחוק המשחק הזה יכול לעשות. אבל זה לא ליטל ביג פלנט? זה לא בדיוק זה? כן ולא, כי מריו מייקר הרבה יותר טוב מליטל ביג פלנט, הוא נגיש פי 100, וזה שהוא מתבסס על מריו זה גם עניין. רגע, מריו ולואיג'י יכולים להרביץ אחד לשני? לא. אז זה פחות טוב. אבל הם יכולים לקפוץ אחד על השני. בסדר, אבל כל הכיף בליטל ביג פלנט היה להרביץ אחד לשני. היו מסלולים, אבל כולם התעלמו מהם, פשוט הרביצו אחד לשני. אפשר לארגן משהו, אני בטוח. זהו, זה מריו מייקר 2. הוא מגניב. סבבה. אוקיי, אל תשכח לשלוח את אישורים למסכים שאתה הכנת, כדי שנשים בשונאוטס. אוקיי, עוד לא הכנתי אפילו לא אחד. בטוח שכולם ירצו לשחק בהם. אני ארצה לשחק. זה חלק מהכיף. כן, אנחנו נחכה.
נחכה עם הפרסום של הפרק עד שתכין מסך, ארז. אוי ווי, תודה. אז זה היה מריו מייקר 2, וג'אג'מנט גם, מסתבר. ייי. טוב, עכשיו, בעיקרון אנחנו כתבנו בליינאפ שדורון ידבר על Far Lone Sails, ואופר ידבר על Outer Wilds, כי הפרט יש איזשהו קשר ביניהם, אבל אין לי שמץ של מושג מה זה Far. כאילו, אני שמעתי על Outer Wilds כי אנשים... gushing all over it באינטרנט, אבל לא שמעתי. קודם כל, פאר זה לא איזה משהו מדהים, זה לא איזה דבר שחייבים לשחק, כן, פשוט אמרתי, המשחקים שאני משחק שהם לא ביט סייבר, הם משחקי אינדי אומנותיים כאלה, שבדרך כלל יש שם, יש רשימה של קלישאות, שהגיבור אף פעם לא מדבר, וזה מין סוג של פלטפורמר, וזה בעולם כזה קודר, ויכול להיות שזה הכל פסיכולוגי, שבעצם, זה הכל משל לנפש האדם, רובם כאלה באיזושהי צורה. אני חושב שזה, לימבו זה משחק שאני מאוד אוהב, אני חושב שזה די היה טרנדסטר, בגלל שיש המון משחקים שלוחים שהם די דומים לזה, אני מאוד אוהב את לימבו. אז היו, ואני מאוד אוהב אותם, באמת, הרבה מהמשחקים האלה הם גם מאוד קטנים. אני לא יודע אם זה בגלל לימבו, אלא פשוט בגלל שזה מאוד, שזה הרבה מהדברים שאתה אמרת עכשיו, הם יותר קלים ליוצרי אינדי. נניח, הרבה יותר קל להם לעשות משחק שבו הגיבור לא מדבר. כי זה דורש. כן, אבל זה לא יותר קל לעשות את זה טוב. כאילו חלק מהם באמת, אוקיי, אז גריס או גרי, אני לא יודע איך אומרים את המשחק, את השם שלנו. גריס זה ספרדית. אומרים גריס? אוקיי. אז גריס זה בדיוק זה, זה בול זה מילה במילה, וזה משחק מצוין. זה מאוד, מאוד יפה, אבל זה כאילו זה קלישאת משחק אינדי פלצני דה גיים. ואני לא יודע אם דיברתם על גורוגוה פעם, אבל כן. הוא נהדר, הוא לוקח בערך, מה זה, שעתיים לגמור אותו? אבל הוא נורא נורא יפה, וזה גם אותו דבר, אני גם לא יודע עדיין מה הייתה בדיוק העלילה. אותו חובב של משחקים כאלה. אז אני הגעתי למשחק שקוראים לו Far Lone Sails, שנראה בדיוק ככה. כלומר, הוא עולם פוסט-אפוקליפטי קודר, ויש איזה פלטפורמר עם דמות שנראה קצת כמו ילד, והוא לא מדבר, וכל העצק הזה. אבל אין שם איזה כאילו, אתה יודע, ספינה ואקספלוריישן ודברים כאלה, זה מה שאני... ספינה כן, אקספלוריישן לא. זאת אומרת, חלק, הדבר העיקרי במשחק הזה זה שזה סוג של, זה פלטפורמר, אבל זה מין כאילו כמו FTL, אם הוא היה פלטפורמר. זאת אומרת, יש שם לך מין ספינה מסעית כזה שאתה צריך לדאוג לה לשים דלק ולדאוג לכבות שריפות וכאלה דברים ולגרום למצוע. שזה נורא נחמד, איך עושים את זה, זה באמת מאוד חמוד. מצד שני, אין המון אקספלוריישן כי זה משחק שהמטרה בו היא ללכת ימינה. זה כל מה שאתה עושה במשחק הזה. אז כנראה שהוא לא מה שחשבתי שהוא, והוא לא באמת דומה לאאוטר ויילדס בכלל. זו המסקנה. אבל כאילו, שוב, אני מחבב את המשחקים האלה בדרך כלל, אני חושב שבקשר לזה, לפאר, שהבעיה עם המשחק הזה זה שהאווירה שלו והמשחק עצמו כל כך לא מתאימים אחד לשני. בגלל ש... אתה צריך כאילו פעם לקפוץ, ואוי, זה נשרף, ואתה רץ לפה, ורץ לשם, ואתה מתאר, זה נשמע כאילו זה היה צריך להיות נורא מצחיק וצבעוני וכל זה, ובמקום זה, זה הכל כאילו כמעט שחור לבן, ופוסט אפוקליפטי, וקודר, וכל הזה, למה אתם רוצים את הכיף? כאילו, הלבישו את האווירה הזאת על משחק שזה לא מתאים לה, וזה קצת, הוא עדיין חמוד, אבל הוא לא יכול להגיד שזה המלצה חמה, בגלל הדבר הזה. אתה שיחקת ב-Lovers in a Dangerous Space Time? לא שיחקתי. אוקיי, כי זה קצת... אני פתאום זוכר שאני דיברתי איתך על המשחק. דיברת לי, זה בהקשר של צהר, כן. כן, אז זה נראה קצת... כי Lovers in a Dangerous Space Time נראה כמו הדבר הזה, שאתה הולך כאילו קופץ בחווי הספינה שלך, ולא יודע, מכבד דברים שעולים באש או whatever, אבל כשהוא כן צבעוני ומוזר. ומצחיק. מה יותר הגיוני? מאוד. כן, מצד שני, ל-Lovers in a Dangerous Space Time אני שיחקתי בו מסך אחד ולא חזרתי לו אף פעם. אולי אם זה היה משחק קודר פוסט-אפוקליפטי, הוא כן היה מסכן אותי מספיק בשביל להמשיך. אני לא חושב שזה באמת הופך בעצמו משחק ליותר טוב. תלוי כמה אתה אוהב את האפוקליפסות שלך. זהו, שלא. זאת אומרת, כאן זה, הוא מאוד יפה. אני מדבר על שר. כאילו, הוא מאוד יפה. כאילו, הכל מעוצב מאוד יפה, אבל פשוט זה לא, כאילו, הוא ראיתי כבר פוסט-אפוקליפסות. הוא לא ממש מחדש בתחום. ואני לא חושב שזה מתאים לו, אז אני לא יודע, אולי את נראית את זה רימייק פאר, אבל הגרסה השמחה. לא יודע, הם כותבים לגבי המחדש בתחום של הפוסט-אפוקליפסות, הם כותבים בתיאור שלו בסטים, זומבי פרי פוסט-אפוקליפס. זה נכון, זה מדויק. זה רענן. כן, זה חידוש. אוקיי, ומה זה The Outer Wilds? שהאמת את זה אני קצת יותר יודע מה התשובה, אבל אני אשאל בכל זאת, כי ככה
אז Outer Wilds זה משחק מאוד דומה ל-Far Alone Sales, חוץ מזה שאין בו שום קווי דמיון בכלל, whatsoever. Outer Wilds הוא לדעתי המשחק exploration הכי טוב ששיחקתי. הוא משחק גם אינדי יחסית, יש מין כזה מערכת שמש קטנה כזאת, זה הכל מאוד מוקטן, פלנטות נורא קטנות ומרחקים מאוד קרוב, הכל מאוד קרוב אחד לשני, ויש לכם ספינת חלל וג'טפק וגאדג'ט כזה שמתרגם את השפה כלשהי של איזה גזע עתיק שהיה במערכת שמש הזאת, ועוד איזה שני גאדג'טים, וכל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לשוטט שם ולגלות דברים. אבל יש עוד הוק אחד נוסף, והוא ש... אסור לשוטט בשבת. לא, קרוב. יכול להיות, לא יודע את זה, כי לא מגיע אף פעם שבת, כי אחרי 22 דקות, השמש נהיית סופרנובה, אתם מתים, והמשחק מתאפס. כלומר, זה משחק של טיימלופ. אתם כל הזמן חיים את אותם 22 דקות, אבל אתם יכולים ללכת לאן שבא לכם. וכל מה שעושים בין לולה לולה זה ללמוד עוד דברים. הוא משחק ממש ממש טוב בגם לבנות סביבות יפות ומעניינות, וגם לבנות הרבה תעלומות וחידות ודברים לחקור. יש את הגזע העתיק הזה, יש כל מיני דברים שיושבים שם ולא מוסברים, וצריך להבין איך הם עובדים או מה הם עושים. יש כל מיני מקומות שקשה להגיע אליהם וצריך להבין איך לעשות את זה. יש פשוט המון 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 דברים למצוא ולהבין. לא שיחקתי בו, לא הספקתי לשחק בו המון, כי היה לי כמה שבועות מאוד עמוסים, אבל... כי כל 22 דקות השמש שלנו גוז סופרנובה, ואתה חוזר אחורה. אבל יש כבר כאילו איזה כמה מקומות שאני מצאתי ואין לי מושג איך להיכנס אליהם. יש רשימה של דברים שאני רוצה לחקור יותר לעומק, יש... הוא פשוט נפתח כל כך הרבה, ויש בו כל כך הרבה דברים מוזרים ומעניינים. הוא בנוי ממש ממש טוב, וזה, זה פשוט כאילו, זה הכל, להסתובב, לצאת לשם, לחלל ולחקור דברים. וזה עשוי ממש מעולה. אני מאוד מאוד ממליץ על המשחק הזה. סיכוי לא רע שזה יהיה משחק השנה שלי, או אחד מהם לפחות. ואז ב-2020 אני וגיא נתחיל לשחק בו ונספר על, יו, איזה משחק טוב זה, ונעשה על זה. רק אם רוק פייפר שוטגן גם יסכימו עם אופר. הוא עלילתי, כלומר יש איזה התחלה אמצע סוף, או שזה רק השוטטו? לדעתי לא הגעתי עוד לאמצע וסוף, אבל יש פשוט הרבה דברים לחקור, זה לא שיש איזשהו רצף מסוים, יש פשוט הרבה קווי מחקר שאפשר ללכת בהם, ואני מניח שיש כאילו, בוא נגיד, יש הרבה התקדמות, אני לא יודע אם יש איזשהו משהו ספציפי שקורה בסוף, אין לי מושג. אבל הוא לא, הוא לא מה שהייתי מגדיר כעלילתי, הוא מאוד פתוח. זה קצת ראייה קודרת, המחשבה שאין שום דרך שבה אתה לא תמות אחרי 22 דקות. בסוף יש איזה דרך כזאת, נכון? כשזה לקום אתמול בבוקר נצחי. מגיע לסוף ואומרים לך, יאי, ניצחת, אתה מת. אני מנחה שיש איזשהו משהו ספציפי שקורה בסוף, אבל אני לא יודע. מה שכן זה נחמד שאם כאילו נופלים לאיזה מקום או קורה איזה משהו ומתים, אז זה פשוט אומר שהרן הזה היה קצת יותר קצר. זה דרך מעניינת להתמודד עם מוות. כן, תשוב, להיות סופר אגומים של לא, נו, כולם הולכים למות עוד רבע שעה בכל מקרה, אז מה אם אתה מת עכשיו? בדיוק. טוב. רשן דול. אוקיי, אז הנה בכל זאת יש איזה משהו משותף בין זה לבין פאר. מה משותף? אגמומיות. אני לא יודע, נשמע כאילו פאר הוא המשחק היותר אגמומי, למרות שלא מתים פה כל 22 דקות. אבל פאר זה בקטע של האווירה יותר, ו-Outer Wilds זה אגמומיות אקזיסטנציאלית. כן. אגמומיות היא אגמומיות. הייתי אומר שזה תמה שכל המשחקים נוגעים אליהם בפרק הזה, כי Return of the Obadin די אגום, בכל זאת עוסק במוות של אנשים כל הזמן. אני לא חושב. מוות נוראי ומזעזע לפרקים. כן, אבל זה נורא, אבל מצד שני זה נורא כיף לגלות דרכים חדשות שבהם אנשים נשכחו. כן, אבל
בסדר, אז זה גם משחק... יש, סעיד אכן מת ככה. כן, זהו, אתה יוצא במקרה. בעצם הוא ירה בו. איזה כיף. אוקיי, אבל בסדר, אבל גם Outer Wilds, ועדיין כאילו יש בזה, וגם הרי פוטר זה אגמומי, כי אנחנו לא מאמינים שמישהו עשה את החרא הזה, אז כאילו הכל זה התמה של המשחקים בפרק הזה. ומריו מייקר. ומריו מייקר. אני בטוח שיש כמה מסכים שאנשים יצרו out there שגרמו לך להרגיש מאוד גלומי כשצחק בהם. בהחלט. טוב, מה עוד? גיא, ספר לנו על Game Pass. Game Pass. אוקיי, אז כן. כמו הרבה אנשים, אני מעריך, ניצלתי את המבצע של מייקרוסופט. בעצם קצת לפני E3 מייקרוסופט שחררה את הגיים פאס של האקסבוקס לפי-סי. מנוי חודשי, אתה משלם איקס כסף ומקבל כרגע לפחות באזור המאה וקצת משחקים לפי-סי. יש שם הרבה דברים יחסית מאוד חדשים. מה שנחמד בעיקר בכמה חודשים הקרובים שזה א' סופר זול, כי הם עדיין במין מצב של בטא, ובעצם זה הדבר היחיד שמשמח במיוחד לחודשים הקרובים. אבל אוקיי. זה הדבר היחיד שנחמד בעצם. לא, הוא כן נחמד, כלומר, יצא לי בחודש בערך שיש לי אותו לסיים את וולפנשטיין, The New Colossus, כן, וולפנשטיין 2017, לשחק במשהו כמו 6 משחקי אינדי שרציתי לנסות פה ושם, וכל זה עלה לי דולר. אז כן, זה די מדהים. אתה מקבל את הדולר, את החודש הראשון בדולר, ואחר כך זה עולה למשהו כמו 4 דולר, עד שהם יצאו מהבטא, שהם צופים שזה משהו כמו חצי שנה. הוא מתחדש גם כל חודש. הם תחילת חודש יוצאים 4-5 משחקים, הם נכנסים 4-5 משחקים חדשים. החודש למשל, אנדרטייל הצטרף, ועוד כמה דברים שאני לא זוכר. וכל זה ממש אחלה. החנות של Windows ובכלל כל האפליקציה הנוראית הזאת ממשיכה להיות נוראית, כל כך איטית ולא ידידותית למשתמש, ולקח לי כל כך הרבה זמן להבין איפה לעזל אני מפעיל משחק, והאם אכן הורדתי משחק או לא. אז מהמובן הזה הוא פשוט חרפה של אפליקציה ב-2019, אבל בסדר, מילא. זה די משהו קבוע עם מייקרוסופט. Games for Windows היה זוועה, Windows Store היה זוועה, עדיין זוועה. כן, אבל אני חושב שאי אפשר להשוות את כמה ש-Games for Windows Live היה זוועה לזוועה עכשיו של ה-Windows Store. כאילו... אין ספק, אתה יכול להפעיל משחקים עכשיו. כן, עד שהוא לא מוחק לך משחקים שמורים בכוונה, אז כאילו הוא עודי. אופר היה מצליח לקנות משחק הפעם. אוקיי, כן, למשל זה. זה יאמר לזכות החנות, אבל הממשק שלה מאוד רנדומלי, ולפעמים לוקח אותך לעמוד כשחשבת שאתה פותח את המשחק, ואז אתה נכנס לעמוד של המשחק, ושם אתה מחפש את הכפתור של לפתוח את המשחק, והוא מאוד קשה. אבל פאקינג היי, יצא לי לשחק בוורו ובוונדר סונג ובוויד מאסטרס ובסלייד אספייר ובדה ניו קולוסוס וב... עוד איזה שני משחקים, וזה באמת היה גרושים. זה כל כך כיף, כי לא מרוויחים כל כך הרבה בהולנד. ייי. אני בחנתי את Game Pass בימים האחרונים מהצד של האקסבוקס, ושם זה בכלל שירות מאוד מאוד מרשים. הוא כולל שם כ-100 משחקים פחות או יותר, והוא ימשיך לכלול כל משחק שמייקרוסופט מוציאים ברגע שהוא יוצא. זה אומר ש-Outer Worlds, המשחק הבא של Obsidian, פשוט יגיע לשם בלי שיצטרכו לקנות אותו. וגם לפי-סי, אגב. וגם, זה גם לפי-סי, ו-Gears of War 5 וכו. אבל גם, בלי להתחשב בזה, גם את Outer Wilds שיחקתי קצת משם, את Void Bastard, שהוא ברשימת הדברים שאולי נדבר עליהם עם הפרק של היום במשך עד פנת 2020. הורדתי, לא הספקתי לשחק, ויש בו המון משחקי טריפל איי, וגם היה להם את הכאילו לופ הול שהם עשו בכוונה, שבזמן E3 ואיזה שבועיים אחר כך, אז אם שילמת דולר על לשדרג את מנוי הנניח Xbox Live Gold שלך הרגיל, לאולטימט שכולל גם את Game Pass, אז זה שדרג את כל החודשים שנותרו לך למנוי Xbox Live בדולר אחד כאילו.
אז פשוט קניתי שנה של אקסבוקס לייב גולד, ואז הוספתי דולר בשביל לשדרג, ואני בטוח שהרבה מאוד אנשים עשו את זה. אז זה היה מאוד זול. זה בעצם אומר שיש לך גם את ה-PC included עכשיו. כן, כן, פשוט אין לי PC. זה הדבר היחיד שחסר במשוואה הזאת. אבל אתה יכול. אז זה ממש גרם לי לחשוב שאם בפעם הבאה שישאלו אותי איזה קונסולה עדיף לקנות, אז התשובה פשוט עברה להיות בבירור אקסבוקס. כי זה מאוד משתלם. זה משתלם אפילו כקונסולה שנייה לחסוך עליה רק את מחיר המשחקים האלה. כשהם יגיעו. זה ממש מגניב. אז בטח שהיום אפשר לקנות אותה כל כך בזול. כן. זה הופך הרבה משחקי חברות צד שלישי לזמינים בגרושים. האקסבוקס, אני חושב שאמרת הרס שיש עליו 100 משחקים, אבל אם אני לא טועה יש עליו קרוב ל-200, בעצם הספרייה שלו מרשימה עוד יותר משל ה-PC. כן, יש, זכרתי 100, לא... של ה-Game Pass, כן. כן. יש הרבה. וכאמור, גם כל המשחקים העתידיים. כן, כן. שזה בכלל... לא, לא, לא אמרתי כלום, הרס ציין את זה, אבל כן, זה בכלל... כן, זה אחלה של שירות. כל הכבוד מייקרוסופט, חוץ מווינדאוס, שאני לא כל כך אוהב, אז תתקנו את זה. ואופיס. אני חייב שזה כנראה, אולי זה פסיכולוגי לחיותין, אבל הקטע הזה של המנויים משחקים האלה, המנויי... כן, ה-subscription services. אני לא כל כך... אוהב אותם, כאילו עוד ברור לי שזה מאוד משתלם אם יש במקרה שלושה משחקים שאני רוצה לשחק בהם במסגרת המנוי, אז זה כאילו מסתדר לי מאוד מאוד טוב, אני אוכל לשחק בהם ולחסוך על זה כמה דולרים, אבל כאילו זה מאוד מתאים לאיך שאני משחק בדרך כלל. אני אתאר לך את המצב שלי, אני מאוד רציתי לבדוק גם את Outer Wilds וגם את Void Busters, כי שמעתי עליהם מג'יינט בומס ואמרתי נשמעים מגניבים, ואז הסתכלתי וראיתי ששניהם, שניהם בגיים פאס של האקסבוקס. ואני חושב שאם הייתי קונה אותם, זה היה עולה לי טיפה פחות, איזה $10 פחות ממה שעלה לי המנוי לשנה, כאילו. ואני ארצה לשחק ב-Outer World שהוא יצא, ואני ארצה לשחק בגירס, אז גם לפרופיל שלי זה מאוד עובד, וגם יש משהו, שוב, אני פחות מסתכל עלינו, על הערך של זה, לאנשים כמונו שיש לנו הרבה משחקים ואנחנו קונים כבר הרבה מאוד ויש לנו בקלוק מטורף, אלא לאנשים שזה תחביב משני מבחינתם, זה פשוט גישה מטורפת, זה באמת הרגשה של, זה פעם ראשונה שקיבלתי הרגשה של נטפליקס, בנוגע לספריית משחקים של המון תכנים ממש שווים במחיר סבבה, וזה מרשים לדעתי. אז אתה לא מבין כן, כלום, זה נשמע מגניב, אני כאילו... בוא נגיד, אם היו משחקים בגיימפס לווינדוס שבאמת, אם לא היה לי כבר רשימה של משחקים שאני רוצה לשחק בכל מקרה, הייתי בודק את זה. כלומר, ככל הנראה זה כש-Outer Wilds יצא... Outer Worlds. Worlds, אני לא אפסיק להתבלבל בשניים. כאשר הוא יצא, זה מעניין לראות אם פתאום יהיה איזה זינוק מאוד קיצוני בכמות המנויים, או כש-Gears 5 יצא. מעניין לראות האם רוב המשתמשים של הדבר הזה יהיו כמו נטפליקס, אנשים שעושים את המנוי וזהו, יש לנו מעכשיו נטפליקס ושם אנחנו רואים טלוויזיה, או כלומר אנשים כמו שארז תיאר עכשיו, לא חובבים רציניים, או שזה יהיה יותר מנוי כלכלי שהרבה אנשים פשוט אומרים לעצמם, הנה יוצא הטריפל-איי שרציתי לקנות, אני אתחן אותו במנוי של מייקרוסופט ב$8 לחודש שאני רוצה. כמו שאמרתם, זה נטפליקס, ומכיוון שבטלוויזיה זה מה שהולך, ככה אנשים צורכים דברים, אז זה מאוד הגיוני שזה הולך גם לכיוון הזה. אני תורך למייקרוסופט, אבל אני מניח שזה גורם לאנשים לקנות אקסבוקס במקום סוני, במקום פלייסטיישן, זה משתלם למייקרוסופט. כן, אני מניח שיש מספיק משתמשים רדומים שלא באמת היו קונים משחקים אחרת, ופשוט תשכחו את המנוי. כן, גם רוב האנשים לא משחקים בכאילו 7 משחקים. זהו, האמת היא, מה הממוצע באמת? זה משהו כמו איזה, שכל אדם קונה משהו כמו איזה 4-5 משחקים לקונסולה, משהו כזה. זה מספר מגוחך כזה. לדור? כן, יש, אני לא זוכר, כי... אני צריך לראות מישהו שיתפל בבעיה שלי עם כך. לא, בסדר, אבל אתה לא בן אדם הטיפוסי בהרבה מאוד מובנים, אבל אני זוכר שפרסמו סטטיסטיקות לגבי Oculus Quest ואמרו שזה console-like usage, כלומר שאנשים קנו אותו וקנו אותו ביחד עם איזה 4-5 משחקים, לא זוכר, כאילו לא זוכר בדיוק את הסטטיסטיקה, אבל רוב האנשים לא קונים הרבה משחקים, אז מהבחינה הזאת כן, כנראה שזה עדיף, כנראה שזה כן יוצא, אז משתלם הסיפור הזה. טוב, אז זה היה Game Pass, זה היה הרבה מאוד משחקים.
כן, זהו, דיברנו על 100 משחקים. כן, טוב, זהו. 100 משחקים נופלים לחנות אחת. די, די, תפסיק, אני אלך. רגע, אל תלך, אתה צריך עוד לדבר איתי על קיידנס אוף היירול. אז קיידנס אוף היירול, המשחק קצב של זלדה. לא סתם משחק קצב של זלדה, זה משחק... אז אנשים, הרבה אנשים מתארים אותו, וזה מה שהוא נראה מהטריילר, כסקין זלדה ל-Crypt of the Necrodancer. ובפועל זה אולי... בפועל זה הפוך. כן, זה 2D זלדה, קצת מכניקות ממקום אחר. זה סקין של Crypt of the Necrodancer לספציפית Link to the Past, הבנתי שהוא ממש ממש דומה לו. כן, כן. אז תדמיינו זלדה דו-מימדי עם כל מה שאתם חושבים שזה מכיל, אבל המכניקה של הקרבות היא Crypt of the Necrodancer. זה ההבדל המרכזי. יש שם את ה-Overworld ואת הללכת להסתובב בדונג'נס, לקבל כל מיני אייטמס, ויש בומרנג והוקשוט ו... ויש את הדברים גם היותר קטנים, את ה... אתה לפעמים מוצא את הבריכות של ה... מה שפעם? היצורים המופפים שאתה יכול לשים בבקבוק כן. ולקבל חיים בחזרה. פייות. פייז. פייריז, אחר, תודה. ויש שם את החלוקה האזורית של היירול בצורה הכי קלאסית שלה, ויש שם דמויות ממשחקים מעבר, זה פשוט מרגיש כמו 2D זלדה לחלוטין. אפילו המוזיקה היא מוזיקה של זלדה רימיקסט, וקצת רימיקסט עם מוזיקה של נקרודנסר גם, אבל בעיקר מאוד מבוסס על זלדה. אז בתור מישהו שממש ממש אהב את Crypt of the Necrodancer ולא שיחק באף זלדה דו מימדי, לא מאוד אהבתי אותו. בתור מישהו שלא שיחק ב-Crypt of the Necromancer ומאוד מאוד אוהב זלדה 2D, כן אהבתי אותו. זהו, זה משחק שהוא הרבה יותר זלדה, אני ציפיתי שהוא יהיה יותר Crypt of the Necrodancer ממה שהוא, אבל הוא בעיקר זלדה ואין לי שום נוסטלגיה לזלדה. ואני לא כאילו מכיר את כל הזה, אז מבחינתי זה היה פשוט גרסה פחות טובה של נקרודנסר, כי כל השינויים המכניים שהם עשו הופכים את זה לפחות טוב מבחינת המשחק קצב נטו. זה שיש את האוברוורלד, כי נקרודנסר הוא רוגלייק לגמרי, פה יש את האוברוורלד ויש להסתובב שם וזה, יש הרבה יותר אייטמס, שזה בעייתי כי אפשר לצייד רק ארבעה בכל רגע נתון והם כולם מאוד סיטשוויישנל. הבנתי שהוא הרבה יותר קל. הנשקים עובדים פחות טוב, הוא הרבה יותר קל, הוא פשוט פחות מעניין מכנית מקריפט אוף דה נקרודנסר, ושום דבר שהוא מוסיף לא באמת מוסיף מבחינת המכניקה נטו. שוב, זהו, כן, הוא פשוט יכול לדבר על איך זה מבחינת זה. בגלל שלך לא עושה כאילו להרטיב לשמוע את המוזיקה של זה, אתה מתנגן ברגע. בדיוק. אבל אין ספק ש... שזה כנראה הדבר המיוחד בו, או למה ללכת לשחק אותו. הוא לא רוגלייק שהייתי בוחר לשחק בעצמי אם הוא לא היה קיים באולי אחד העולמות האהובים עליי במשחקי מחשב עבר. הוא באמת יחסית מאוד קל, אתה יודע, זה אולי הרוגלייק הראשון מזה שנים אגבי שנים שהרקתי את הבוס הראשון כזה בדילוג קליל, וזה לא באמת אמור להיות ככה, אבל בגלל שהוא בפועל מיועד לקהל אחר לחלוטין, אז הוא מין בין קלעיים מוזר, וזה עושה אותו קצת חלש מבחינה מכנית. הוא לא סופר מעניין מכנית, אני מסכים לגמרי עם אופר, אבל העולם סופר מגניב, והמוזיקה זלדה ברגע מאוד כיפית, ואתה נלחם באויבים שאתה, שוב, אם אתה מאוד אוהב זלדה, שנלחמת כל כך הרבה פעמים, וזה באמת אחד הדברים שאני אישית מוצא למה אני אמשיך ואסיים אותה כנראה. האווירה, העולם, הטאצ'ים הקטנים, הנוסטלגיה, אבל מכאן הוא סבבה, הוא נחמד, אבל הוא לא מדהים, הוא לא ייחודי, וכנראה שקריפטו אין נקרו, בלה בלה. Crypt of the Necrodancer. כן, Necromancer Dancing Special, כנראה שהוא באמת הרבה יותר מוצלח, כרוגע. הוא מאוד מומלץ אגב למי שלא שיחק בו, ויש לו פסקול מהטובים אי פעם לדעתי. ותמיכה בשטיחי ריקוד. גדול, דני בי. ותמיכה בשטיחי ריקוד, היה לו פעם גם שטיח ריקוד רשמי של המשחק. והוא גם בטח משמעותית יותר זול מהמחיר שנינטנדו מרשה לעצמה לקחת את המשחק הזה. זה משחק מלפני איזה, כי הוא כמה שנים, אז הוא בטח אפשר לקנות אותו בכלום היום. הוא גם חולק בחינם כמה פעמים, אני די בטוח. יכול להיות.
בכל מקרה עולה עכשיו בסל 11 שקל, אז כאילו... שזה בערך עשירית מהעלות של קיידנס בחנות של סוויץ', כן. אוקיי, אז... אז זה היה קיידנס אוף פיירול? כן? כן. אוקיי, רגע, אז עכשיו שנייה, אז אתם רוצים להמשיך, כאילו... רגע, רק עוד... אוקיי, סליחה. אני אזכיר... בהקשר ש... לא הסברנו מה זה Crypt of the Necro Dancer, ו... אני מרגיש שאולי יש אנשים שלא מכירים אותו ולא יודעים מה זה אומר שהמכניקה היא כמו Crypt of the Necro Dancer. אני די בטוח שאתם המצאתם את זה במשהו שזה זלדה שמשחקים שטיח ריקוד. כן. זה תיאור יפה, הסקת יפה מאוד התיאור של המשחק, ממה שצברנו עליו. כן. איך שזה עובד זה שיש מוזיקה והמשחק הוא בקצב של המוזיקה, כל האויבים זזים with the beat ויש להם כזה פאטרנס של פעם בשתי פעימות הם מתקיפים, או שלוש או ארבע או משהו כזה, ואתם גם צריכים לזוז עם הביט כדי לשמור על מולטיפלייר וזה, וכל המשחק מתנהל ככה עם הארבעה חצים, ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, ועם המוזיקה, גם נגיד לפתוח דלתות או תיבות צריך לעשות with the beat וכל הדברים האלה. משחק קצב דאנג'ן קולר, בסך הכל רגיל לגמרי. כן? כן, בדיוק. אז זה משחק קצב ג'אנג'ן קולר זלדה. אוקיי. אני לא מבין, מה לא ברור? פשוט, זה מהמשחקים האלה שמתחרים כמה תגיעות יוסיפו בתיאור שלהם בסטים, בעצם. כן. אבל הוא לא יצא לסטים, כי זלדה. יש לו גם קו-אופ, אז כאילו, זה עוד תגיד שאפשר לשים. זאת אומרת, זה פחות או יותר המשחק שהם משחקים בסקוט פילגרים בהתחלה, אבל באמת, הנינג'ה רבולושן. כן. כן. בדיוק זה. טוב, סבבה. אז זה היה עכשיו Cadence of Firewall ו-Crypt of the Necro Dancer. כן. נסיים? רגע, אני אזכיר ב... אני כן רוצה להזכיר בקצרה שהיה השבוע... שבוע שעבר? היה שבוע שעבר SGDQ, Summer Games Done Quick, Marathon Speedrun לצדקה שעושים כל פעמיים בשנה. כרגיל, יש מלא דברים מגניבים למי שזה מעניין אותו. יש... כזה רייס בין שתי קבוצות של רום הקס למריו 3 שהוא ממש ממש מגניב, כזה גם בליינד שהם לא ראו את השלבים אף פעם, פשוט תפתחו את זה ותסתכלו על משחקים שמעניינים אתכם, יש שם המון דברים טובים, זה עדיין מאוד מגניב. יש קינגדום הארץ 3 אגב. אני עכשיו, אני מסתכל על הרשימה ואני רואה שיש פה דברים כמו טוני אוקס אנדרגרונד 2, שזה אני חושב הפעם היחידה היא פעם שמישהו מרצונו החופשי ששחק בטוני אוקס אנדרגרונד 2. והרבה מאוד, לא סתם. לא ידעתי שיצא לאנדרגרונד 2. זה כי אתה לא, אף אחד לא מודע לאף משחק שיצא בסדרה אחרי טוני אוקס אנדרגרונד, לא, טוני אוקס 4, ובצדק. וואי, עושים כאילו, יורדים על משחקים מלפני 20 שנה, איזה כלים אנחנו. אני רוצה לדבר על החידוש של פיפוש. כן. טוב, אוקיי, בסדר. אז זה הכל? עכשיו אנחנו מסיימים? עכשיו אנחנו מסיימים. אוקיי, טוב. אני נתקעתי. כן. ביי זיירמן. טוב, אז זה הכל הפעם. יש מלא דברים שלא הספקנו לדבר עליהם, אבל בתקווה יהיה עוד פרק בעוד שבועיים, ואנחנו נדבר על חלק מהם לפחות. אם אתם רוצים להקשיב לעוד פרקים של גיימפוד, אז אתם יכולים להיכנס לגיימפוד CYL, ושם יש בעיקר פרקים של הפודקאסט. לפעמים אנחנו מעלים דברים שאינם פרקים של הפודקאסט, אבל אנחנו עושים את זה מעט מאוד בזמן האחרון, כי ארז שונא אותי. אם אתם רוצים להקשיב לדורון פישלו מדבר על דברים שהם לא ספינות במאה ה-19, אלא אם כן ממש צריך, אז אתם הולכים ל... אני חושב שלפעמים זה כן ספינות במאה ה-19. אפשר ללכת לתשובה או למובן מאליו, בעיקר תשובה. אחלה, וזה הכל. פרק הבא שיעלה מחר זה יהיה על תולדות הניילון פאטקאסט. אוקיי. סליחה, תחזור על זה, תולדות, אה? תולדות הניילון פאטקאסט. אוקיי, זה חשוב. טכנית זה הפרק שעלה לפני שעמים, בגלל הזמנים שבהם אנחנו מעלים את הפרק הזה. אנחנו בזמן, בצורת זמן. כן, אז אתם בעצם יכולים להקשיב לו כבר עכשיו. כן. אז זה הכל. תודה לדורון שהשתתף ודיבר איתנו נושאים את ממה 19 ולהתראות לכולם. ביי ביי. אני בדיוק ניצחתי בוס בסליי דה ספייר, נשארו לי 3 היפוץ. אני בדיוק, אני פשוט שיחקתי ביצרי בתוך כדי.
ציינתי את whatever it takes.